חברים, כאן שלומי מג'לברק ישראל, והיום אני עם כמה טיפים באמת איך לחסוך סוללה באייפון 5 בגרסה iOS 6. לא מעט אנשים ככה יצא לראות ברשת שאנשים מתלוננים לגבי זה שהסוללה שלהם נגמרת יחסית מהר, אז הנה כמה טיפים בשבילכם. טוב, אז כדי באמת לדעת תמיד באיזה מצב אנחנו נמצאים מבחינת סוללה, נפעיל את בעצם אחוזי הסוללה. כמו שאתם רואים בחלק העליון בצד ימין, יש לנו בעצם את האייקון של הסוללה עצמה, וכדי לראות בעצם באיזה אחוז סוללה אנחנו נמצאים כל הזמן, ניכנס לכללי בהגדרות, לאחר מכן שימוש, נראה טיפה למטה, ואז תראו בעצם שימוש בסוללה, אחוז סוללה הוא כרגע קבוי, נפעיל אותו, וכרגע בעצם מופיע לי שם 81% סוללה. אוקיי, אז בעצם כמה טיפים ככה איך לחסוך סוללה, או לפחות איך לגרום לסוללה להיגמר פחות מהר. אז אחד הדברים הכי חשובים לדעתי זה באמת לקבות, או בעצם לנתק כל מה שאנחנו לא משתמשים בו באופן באופן כל כך תדיר. זאת אומרת, אם זה משהו שאנחנו צריכים באותו רגע, אז נפעיל אותו ולאחר מכן נקבה. אחד הדברים האלה כמובן זה הבלוטוס, שכמובן כרגע הוא כבוי, אבל במידה ואתם מסתובבים במכשיר ומדי פעם שומעים מוזיקה באיזשהו רמקול חיצוני או כל דבר אחר, אני ממליץ לקבות אותו, כי באמת אם הוא פועל סתם אז כמובן שגם הוא אוכל סוללה. דבר השני זה אינטרנט אלחוטי. אתם לא צריכים את האינטרנט אלחוטי פועל כל הזמן, רק אם אתם באמת נמצאים במקום שיש בו אינטרנט אלחוטי ואתם רוצים להשתמש ברשת אלחוטית. באופן כללי אפשר לקבות את זה כשאתם לא משתמשים, זה עוד דרך לשפר את חיי הסוללה. דבר נוסף שבאמת יכול לעזור לכם עם נושא הסוללה, כבר על הרחם איפה זה נמצא. אוקיי, אתם עוברים בעצם להגדרות, כללי, ולאחר מכן לסלולרי. בתוך סלולרי אוקיי, זה דבר באמת שיכול לעזור בנושא הסוללה, לשמירה על חיי הסוללה, זה כמובן הבהירות של המסך. כרגע אני נמצא איפשהו 55% בערך, 55% סוללה. 50 זה הסטנדרט, פחות או יותר 50, קצת פחות זה כבר באמת משהו שפחות נראה. כמובן לא נשים את זה על 100 ואז יהיה בהיר מדי, וכמובן זה גם ללא ספק יגמור את הסוללה מהר יותר. איפשהו באמצע, תשתדלו להיות במקום טוב באמצע מהבחינה הזאת, וכמובן זה משהו שבאמת יכול לעזור לכם עם נושא הסוללה. נקודת גישה אישית, אם אתם לא משתמשים, חבל באמת סתם להפעיל את זה. אני משתמש ברשת סלולרית וחבל על הסוללה שלכם גם. טוב, אז עוד באמת דבר שיכול לעזור לכם לחסוך סוללה זה באמת נושא של שירותי מיקום. לא מעט אפליקציות משתמשות בשירותי המיקום שמפעילות בעצם את ה-GPS באופן מיידי. במידה וזה רץ ברקע, ולפעמים אתם באמת משתמשים באיזה אפליקציה והיא צורכת את השירותי מיקום, אז באמת אני ממליץ כן להשתמש בזה, אבל באמת יש לא מעט אפליקציות שאתם משתמשים בהן באופן לא שכיח, ולכן יש אפשרות גם כמובן לקבות את שירותי המיקום של אותה אפליקציה. אתם נכנסים להגדרות, ובתוך הגדרות לפרטיות, יש לכם שירותי מיקום, כמו שאתם רואים, שירותי מיקום בעצם זה פעיל, יש אפשרות לקבות לגמרי את שירותי המיקום, הוא רק ישאל אותנו אם אתם יכולים באמת מעוניינים לקבות, במידה וכן תקבו. כמו שאתם רואים, כל מה שמופעל כאן בעצם משתמש בשירותי מיקום, מזג אוויר, וואטסאפ, טוויטר, ספיד טסט, כל מיני דברים שמשתמשים בשירותי מיקום. אתם יכולים להפעיל ולקבות חלק מהדברים, קחו בחשבון שבאמת זה דבר שללא ספק יכול לעזור לכם לשמור על חיי הסוללה. זהו חברים, אלה היו הטיפים בעצם איך לשפר את חיי הסוללה באייפון 5 שלכם בגרסה iOS 6. אני ללא ספק חושב שתרגישו בהבדל לאחר שתבצעו חלק מהדברים האלה.
להתראות בפעם הבאה.